אני ירוחם רייכל, בן 76, הייתי בגטו וילנה. 6 מיליון נרצחו, ואלה שחיים צריכים לחיות. גילם הממוצע של ניצולי השואה הוא 83.3. מצבם הכלכלי רק מדרדר. בישראל חיים כ-189,000 ניצולי שואה, ומספרם רק יורד. רוב הניצולים עובדי קבלן. שליש מהניצולים חיים לבד. רוב ניצולי השואה בעלי פגיעה פיזית ונפשית בעקבות השואה. לא ניצלנו מהשואה. אנחנו אלו ששרדו, אתם אלו שניצלתם. 86% מוטרדים ממצבם הכלכלי. כמות הנפטרים בשנה היא 14,200. שליש מהם נשים. 1 מתוך 5 לא מרגישים בטוחים בביתיהם. הסכם השילומים, העונה. 39% מתוכם מסיימים את החודש במינוס. 30% ויתרו מוצרי מזון עקב מצבם הכלכלי. 43% מבני הדור השני והשלישי העידו שהם תומכים כלכלית בניצולים. 95% מניצולי השואה נזקקים מעל גיל 80. 27% מהניצולים ציינו שלא הייתה להם אפשרות לחמם את ביתם בחורף האחרון. 73% מהניצולים מעידים כי הם סובלים מבעיות בריאותיות. כיום אין גוף ממשלתי שמוטלת עליו האחריות לדאוג לניצולי השואה. 21% מהניצולים ציינו כי סובלים מקשיים ביורוקרטיים. 24% מתחת לקו העוני. 95% מהם מעידים על עצמם כזקוקים לעזרה בחיי היום-יום, בסידורים, בקניות ובטיפולים רפואיים. אז בואו נעלה את המודעות ונחולל שינוי. חצי מהניצולים מרגישים שהמדינה לא דואגת להם.